אני מסמן, פוש, אמשיך ככה, אני כבר בא לחיטוי. הזריקה הזאת היא ניתנת היום להרבה מאוד לוחמים בארצות הברית, לפני שהם נכנסים לפעילות מבצעית, כמניעה של התפתחות של PTSD. תבינו, אבל מה זה חינוך של יקים? כאילו אמרתי לעצמי, וואו, יש פה סמיכה ואני עם נעליים. כאילו, מותר? מותר. בהתאוששות היה רגע מאוד מוזר ומדהים. הרגשתי מה זה להיות רגע באותו גוף, בלי כל הטרפת הזאת. אתה פשוט שיושב שם ואתה פשוט אתה. והתחלתי לבכות להם ולהיקרע מצחוק בו זמנית. מכיוון שאני כבר שכחתי מה זה פשוט להיות סבבה, אז זה פשוט נורא מרגש לי אם יהיה קצת פחות נורא. תשמע, עליתם פה על פטנט, אתם לא יודעים אותו אפילו. מה? חיפוש PTSD. אני דוקטור יפתח גולוב, ביופיזיקאי, ועם פוסט-טראומה, PTSD. גדלתי בראש פינה, סיימתי תיכון במגמה ריאלית, והגעתי לסיירת נחל, זה היה ב-2001. האינתיפאדה השנייה הייתה חתיכת אירוע, אנחנו עבדנו בכל החזיתות. שכם, ג'נין, רמאללה, בית לחם, לצד ההון האנושי והפעילויות המבצעיות ברמה מאוד גבוהה, היה שם כמובן חוויה שכשהתבגרתי הבנתי שהשפיע עליי מאוד, מה שלימים יקרא PTSD. במעבר לתואר שני, ממש הבנתי שקורה משהו. זה תמיד קורה כשאתה נכנס למערכת אינטימית, נכנסתי לזוגיות, זה מתחיל בחודרנות, כל רעש שלא בא לך טוב, פתאום מקבל מימד מאוד גדול בפנים, כל דבר מפריע לך. זה התחיל עם אופנועים, עם הפעימות האלה של האגזוז, שאתה מוצא את עצמך מגיב זה לא היה לפני. והגוף למעשה מתחיל לצאת מוויסות. ה-wake-up call שלי היה, כשבאיזשהו לילה אני מתעורר עם זיעה קרה, הבת זוג שלי אז ישנה לידי, וכל החדר חשוך, אז רואים רק את שני האורות של המזגן, והאורות מתחילים לזוז לי. מתחיל מהלך שלם, שבו ביום אתה בעולמות הגבוהים של מדע וכו', וברגע שאתה יוצא מהמעבדה, נכנס למעבדה אחרת לגמרי, של PTSD, של כאוס. אני מצאתי את עצמי מתעורר לסצנה שבה אני חונק את הבת זוג שלי, כשהיא ישנה. מתעורר עם נוקשות כזאת בידיים, קבוצה של חבר'ה שעשו קריוקי או טרנסים מרחוק, היא לך הלילה. ואתה תקבל את ההחלטה, איך אני עכשיו מפסיק את האירוע הזה ומייצר לעצמי חזרה שקט. חיסול האירוע. תלך עם זה לאן שאתה רוצה. מפחיד. באקדמיה. וההרגשה שאתה פשוט מתחיל להשתגע, ואני הולך לרופאים, אבל לא חשבו לשאול איפה שרתתי. שלחו אותי לאיזשהו נוירולוגית, הסתכלו לי על ה-CT ראש, אמרו לי, יש כמוח כמו לטקסטבוק. ואז זה החלק הכי גרוע, כי אתה אומר, הייתי מת לפחות שתגידו לי, תני לי משהו להיחס בו, בוא, אני מדען, אין כלום. גם המערכת התייחסה לזה באופן שקוף. אז מתחילים לייצר לך איזשהו מצג שווא שאתה משוגע. זה יביא אותי ממש להתקשר לחבר'ה מהצוות שלי, והמפקד צוות שלי, אמר לי, גולוב, אנחנו היינו בתקופה, עברנו דברים, אחי, 3 נקודות. הוא לא המשיך את המשפט, ואז המשפט מבטח, אתה לא מיוחד. קיבלתי אישור, גושפנקה. אני לא משוגע. זה קרו דברים. איך ה-SGB נכנס לתמונה? אני כל הזמן מסתובב כאיזשהו כמו ביו-חיישן של PTSD, וקורה. ופתאום, אחת השיטות החדשניות יחסית, עולה ה-SGB, סטלה גנגליון בלוק, עם איזושהי הבטחה שהטיפול הזה, שהוא יחסית קצר, עוזר עד קרוב ל-70% בהורדת התסמינים של PTSD. ואני פשוט זוכר שאני מגיע למאמר המדעי, לא לפרסומים בתקשורת. מתחיל לקרוא על הדבר הזה כי יש לי רקע. ואני ככה. פתאום אני שומע שאותו טיפול, ה-SGB, נשאר בישראל, לידי אגף השיקום. לא כל כך חששתי, הייתי בעיקר נרגש לראות מה הקסם הזה יביא. אני כבר סיימתי את הסבב הראשון, שזה הזריקה בצד ימין. באמת הרגשה מדהימה, מצפה בקוצר רוח להמשך הטיפול בצד שמאל. אז יאללה, הולכים לקבל זריקה? חתיכת זריקה. זריקה אל האושר. תעלה, תשכב, מעולה. עוד טיפה, תעלה. עד שהצוואר יגיע לכרית. בדיוק במקום.
הטיפול עצמו דורש בהכרח טיפול בשני הצדדים, ולפעמים אפילו אחרי שנה עושים את הזריקות האלה שוב. נתחיל פה עם בדיקת אולטרסאונד, טיפה קר, 2, 3, זהו. רואים מצוין. בגדול מה שהזריקה הזאת עושה, היא חוסמת את התקשורת שמשדרת טראומה מהמוח לשאר הגוף. ואז אתה מייצר חלון לעשות מה שנקרא ויסות מחדש, ריסטארט. עכשיו חיטוי, אלכוהול, טיפה קר וחטוב. בודקים שוב תחת אולטרסאונד, בדיוק אותו דבר מה שעשינו כבר. הנה המחט, בדיוק במקום, ליד הגנגליון. הגנגליון זה המרכז של העצבים. אנחנו מזריקים הרדמה מקומי כדי לתת את הגנגליון הזדמנות לעשות ריבוט, ריסטארט לכל המערכת הסימפתטית. המערכת שמשפיעה על כל התזמינים, כל הסימפטומים של PTSD. סיימנו. כל הכבוד, לא לזוז, אני מוריד את הג'ל. מה שלומך יפתח? כן, שמשהו אקסטראורדינר. אני ממש אחלה. ותוך כדי שאני מדבר, אתם תשימו לב שאני מתחיל לחזור לעולם שהוא בלי סבל כל כך. וזה מוזר, כי זה קורה די מהר. נגיד, now just smiling for no reason. זה בדיוק, זה... זה מוזר. אנחנו רואים את זה אצל מטופלים. הם מתחילים להרגיש איזה רוגע ושקט בראש. קשה נורא להסביר, אבל יש איזו התרגשות פיזיולוגית מזה שאתה פשוט מפסיק להרגיש סטרס. זה כי אתה כל הזמן באיזה חושך, ועכשיו ידליקו לי אור. זה נורא מוזר להסביר לאנשים כמה זה מרגש לחזור להיות סתם.